חברת דואט עוסקת במתן פתרונות שיווקיים למגוון רחב של לקוחות ב-360 מעלות. דואט חרתה על דגלה להעניק ללקוחותיה את השירות היעיל במהירות המרבית ורואה בהם שותפי דרך להצלחה. איך עושים את זה? תכנון אסטרטגי וליווי עסקי. עיצוב בהבנה מקצועית. סרטוני אנימציה. שילוט קבוע לעסקים. שירותי אולפן. שירותי דפוס. שיווק קמפיינים בדיגיטל. ניהול ושיווק דפי פייסבוק. סרטונים שיווקיים. הפקת תוכניות. שילוט ענק. סיורים וירטואליים. כתיבה שיווקית ויחסי ציבור. ניהול הנראות והפרסום בסניפי קינגסטור. תכנון והפקת אירועים לחברות ומוסדות. מיתוג נקודות מכירה. קידום מכירות בנקודות המכירה. סידור מדף בחנויות לחברות מובילות. קידום מכירות בשטח. ביחד בונים הצלחות.